אני כבר חודש בשבי, והמצב שלי קשה. מתעללים בי, אני לא ישן, ירדתי איזה 15 קילו. רק כבש נותנים לי לאכול פה. כל היום רק כבש. כמה אפשר? קציסות כבש, קבב כבש, צלעות כבש. קאט. קיבינימט. צביקה, במטותא ממך. היצמד לכתוב. דאוד, במטותא ממך צריך לשכתף פה קצת, נראה לי את החלק הראשון, זה לא עובד. חדל מהפרחת מילים באלמה, בלי אלתורים ובלי כבש. מוכן? אקשן. אני כבר כמעט חודש בשבי, וממשלת ישראל לא מתייחסת לדרישות שלנו. קאט! מה? זה היה מעולה. לדרישות שלנו? זה מה שאמרתי? תביא, תביא לראות. תראה לי את הטק האחרון. זה לא טוב. אני לא יוצא טוב, תראה את השיער שלי, תביא לי מראה. צביקה. זה לא נראה טוב, זה לא כתוב טוב. הכתוב אין בו דופי. אתה לא איש אמין. מקור הצרה בך. תן לי, תפסיק לבלבל את המוח, תן לי את... אדוני ראש הממשלה, רועם, תסתכל לי בעיניים. סליחה, סליחה. קאט, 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 קאט. מיסטר פרזידנט, I talk to you man to man. No more war. Israel Prime Minister, no listen. מה כבר ביקשתי? רק לחזור הביתה בשלום. שיהיה מרגש, וגם שיהיה קצת מצחיק. קשה לי ראש הממשלה. קשה לי ראש הממשלה. אני מגיע של הבן שלך. שחרר אותי. קאט! חלאס, מה, אני באודישן פה? מה אתה עושה? קחה בצל, והשה הוא כמעה בין ריסיך. קחה אתה בצל. ותרד נא עיניך דמעה, ועפעפיך יזלו מים. מה זה פרשת ויבכה? ככה? שים שים, כן. אני מתחנן. שורני ותחכם ויקונו מעשיך. אה? יש איום מידי, יוצאני להורג. אני מתחנן לפניך, ראש הממשלה. ראש הממשלה. איום מידי. איום מידי, יוצאני להורג. מבפנים, מבפנים, מבפנים. איום מידי. לא, לא, מה זה? מה זה? לא, לא, לא טוב, לא טוב. מבפנים, מבפנים. אני מתחנן לפניך. אני מתחנן לפניך. יש איום מידי. יש איום. מידי. מידי? להוצאני להורג. להוצאני להורג. יש איום מיידי להוצאני להורג. יש איום מיידי להוצאני להורג. אבל... צריך להאמין, אבל... תפתח אל באר. באר כנשוע, אפתח.